אז בסרטון הזה אנחנו נעסוק בלוחות השנה של בית הספר, נראה איך אנחנו מייבאים אותם למחשב ולטלפון, לחשבון שלנו, בצורה הפשוטה והמהירה ביותר. אז קודם כל אני נכנס לחשבון של בית הספר הווירטואלי, my.edu.gov.il, כמו שנכנסנו למייל. אני ביצעתי כבר הזדהות אחידה, אז אני כבר עם השם שלי בפנים, ואני יכול להיכנס למייל, ובתוך המייל אני אמצא הודעה שנשלחה לפני כמה ימים, תחת הכותרת לוחות שנה, הודעה שנשלחה ממני. אז הנה אתם תוכלו לראות כאן, מיד שזה יעלה, הנה זאת ההודעה, לוחות השנה תיכון אחד העם. כשנכנסים להודעה הזאת אתם תמצאו 5 קישורים ארוכים ומוזרים שנראים ככה, לוחות מבחנים, שכבה י', י"א, י"ב, לוח חברתי ולוח אירועי מורים. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו נשים את זה רגע בצד, וניכנס כאן לתפריט 9 הנקודות ונבחר ביומן. אנחנו ניכנס ליומן, ובתוך היומן אנחנו נראה שישנה אפשרות שנקראת יומנים אחרים. זה נמצא פה בצד ימין. אנחנו עושים את הפעולה הזאת במחשב, זאת באופן אוטומטי זה יסנכרן גם את הטלפון, אבל הפעולה נעשית במחשב. יומנים אחרים, לוחצים על כפתור הפלוס, וכאן יש לנו מכתובת URL. אנחנו הולכים להכניס, לייבא יומן אחר מכתובת URL. וכאן אני חוזר למייל, ואני כרגע יבצע העתקה של הקישור של לוח מבחנים שכבת י', אוקיי? מקש ימני. העתקה לא צריך לשמור, לא צריך לקחת את זה לקובץ, פשוט להעתיק את הקישור. אוקיי? ועכשיו אני אגש לכאן, ויבצע הדבקה, והוספת היומן. ואני מקבל הודעה למטה שהיומן נכנס. אם אני אלך כאן להגדרות, אני אראה עכשיו שפתאום נוצרו לי כאן אירועים חדשים, זאת אומרת שכבת י' מבחנים, כל המבחנים של שכבת י' הודבקו לתוך היומן שלי. באותו אופן אני יכול לעשות את הפעולה הזאת עוד 4 פעמים, אם אני רוצה את כל הלוחות הנוספים. לוח של שכבת י"א, י"ב, אותו דבר, מקש ימני העתק, אני ניגש כאן ליומנים אחרים, עושה פלוס, מכתובת URL, מדביק ועושה הוספה. במקרה הזה זה כבר יומן קיים, אז אני אקבל פה הודעה שהיומן כבר קיים, ובסופו של דבר אני אראה שבתוך החשבון שלי ישנם עכשיו יומנים נוספים. אני יכול לחבות או להדליק אותם, לדוגמה כאן אני אדליק את י"א, את י"ב, י' יש כבר מקודם, אירועי מורים, פדגוגי חברתי, אלה בעצם כל היומנים. גם אני יכול לקבוע את הצבעים שלהם באופן הזה, אני יכול לעמוד על כל אחד מהיומנים ולקבוע באיזה צבע הוא יהיה, כדי לשנות את הצבע בהתאם למה שאני רוצה. ובעצם בשלב הנוכחי, אם אני אגש לטלפון שלי וללוח השנה, אני אראה שהיומנים כבר אמורים להיות מודבקים פנימה. זאת אומרת, בתוך החשבון בטלפון, בחשבון של תדד, בחשבון החדש שקיים של הענן הארגוני, אמורים להיות גם היומנים. במידה ולא, אז תפנו אליי, אני אשלח או שאני אעשה את זה בסרטון אחר, אני אראה בתוך הטלפון איך מבצעים פעולת סינכרון, במידה והיומנים לא נכנסו, אבל באופן אוטומטי היומנים האלה שהכנסנו כאן אמורים להופיע גם בחשבון בטלפון. אז זהו, ככה אפשר להדביק את היומנים פנימה, ובעצם כל שינוי שיבוצע כרגע בלוח המבחנים או ביומן, באופן אוטומטי ייכנס גם לכאן, ולא צריך לעשות את הפעולה הזאת מחדש, פעם אחת וזהו. אז זה היה סרטון על סינכרון היומנים.